נתפס פה? מה זה? 2016 לא יודע, זה לא שלי. ערבית, אין ספר. זה לא שלי. מה, זה לא בית שלי, אז נתפס כרגע בפורום 16, אתה עצור בחשד להחזקת אמל"ח. כל מה שתגיד, משם יש ראי נגדך בבית משפט, אתה זכאי לעורך דין. בסדר, אתה כרגע עצור, איתנו לחקירה לתחנת פרקן.